Thank you so much to Ariella Raviv, Dr. Gal Neumann, Ari Strasberg, Dahlia Black, and Sarah Tinkman. Thank you for that correction as well. Next up, speaking about data and how data can help us to move forward, speaking about innovation and looking at solving both short-term problems and long-term problems. Our next panel is about surveillance. So please help me welcome עבור הפאנל הבא. אני שמחה להזמין לבמה את המנחה רינה גולדברג ואת המשתתפים פרופסור נדב דוידוביץ, מירי יעקבי הורוביץ, פרופסור איתמר גרוטו ואפרת שטרן. תודה רבה לכם. I hope it's not COVID or something. ברוכים הבאים. לאחר יומיים מלאים ועשירים של למידה, שיתוף ידע, רעיונות ושאיפות, אנו כעת מאחדים את כל מחשבותינו לשאלה קריטית אחת: האם ניתן לעקוב אחרי טראומה בזמן אמת באמצעות ניטור בריאות הציבור? אני רינה גולדברג, סמנכ"לית של המשרד הישראלי של פדרציות הידיעות של צפון אמריקה, שזה ארגון גג של 146 פדרציות, כולל את שיקגו, שראיתם את המנחה הקודמת, המדהימה מאיה ברבנל. במהלך כמעט 19 חודשים האחרונים, הייתה לי הזכות להעמיק בתחום הסיוע לטראומה, בריאות נפש ובריאות הציבור. וגם כמובן לפגוש כל כך הרבה מומחים וארגונים שהופיעו על הבמה הזו בתהליך הכנס, ולא רק. אז אני רק רוצה להתחיל עם תודה לכולם, אחד ואחת מכם וכל מי שלא נמצא פה היום, על מה שתרמתם בתמיכה במדינת ישראל ותושביה. הפאנל שלנו יעסוק במעקב בזמן אמת אחרי טראומה, שהוא כלי חיוני במצב משבר להגנה על בריאות הציבור ולהתערבות בזמן. אני רוצה להקדיש כמה שיותר זמן כדי לשמוע מהידע וניסיון העשיר של הדוברים שלנו, ואפשר לראות מי הם בדיוק והם יציגו את עצמם בקצרה, ולפתוח את הדיון לשאלות מהקהל, אם במידה יש לנו זמן לעשות את זה אחר כך. אז בואו נגיש ישר לעניין ונתחיל בדיון על הגדרת ורקע, כדי לוודא שכולנו נמצאים באותו עמוד בנושא הקריטי הזה. אז היינו אמורים להתחיל עם פרופסור איתמר גרוטו, שלצערנו לא אוכל להגיע, אז נתחיל עם פרופסור יעל פרוכטר עם השאלה, מה ניטור בריאות הציבור ולמה הוא חשוב דווקא עכשיו? ניטור בריאות הציבור בעצם הוא כלי שאמור לעזור למתכנני המדיניות ולמתקצבים לבחור איך לעשות נכון. כאשר הרעיון בעבודה יעילה היא לעשות את הכי נכון, הכי מהר שאפשר ובצורה הכי מדויקת שאפשר. בלי נתונים קשה מאוד לדעת מה לעשות. אחד הדברים שראינו שנעשו מאוד טוב בתקופת הקורונה, למשל, היה כל הזמן מיפוי כזה. המיפוי הזה רץ, ראינו כולנו את השקפים, הוא אפשר כל הזמן לדעת מול מה אנחנו עומדים וכמה אנחנו צריכים להשקיע, ובעצם אם מנטרים נכון, יודעים איך לפעול. בבריאות הנפש ובפוסט טראומה מצב הרבה יותר קשה. כמו ששמענו קודם, גם את שלמה וגם אחרים מדברים. א', אנחנו לא יודעים מול מה אנחנו מתמודדים פה, כיוון שאנחנו מתמודדים מול הפרעה שהיא לא ברורה. זה לא הפוסט טראומה הקלאסית של פעם, כי המלחמה הזו היא מלחמה מתמשכת מאוד, ואנחנו לא יודעים איך זה משפיע. אנחנו יודעים על מי שהיה בנובה, מה הסיכוי שלו לפתח PTSD once זה נגמר, אבל זה לא נגמר. נכון, היום יש עוד אירוע והלוויה, ויש עוד חטופים שעוד לא חזרו, ואנחנו כל הזמן עסוקים עם האבל המתמשך שמחמיר מאוד את הפעילות הזאת. הדבר השני שאנחנו לא יודעים זה מה הנתונים של פוסט טראומה אצל מפונים, כי מישראל מעולם לא היו מפונים, ואין לנו את הנתונים של לונדון מתקופת הבליצקריג, כי לא היה אז PTSD. ה-PTSD היא המצאה מ-1980 מבחינת ספרי הפסיכיאטריה, כלומר נותנים את הקריטריונים בצורה מדויקת רק בשנים האחרונות. ולכן ההשוואה היחידה שיכולנו להביא הייתה מאוקראינה, אבל אוקראינה לא עשתה ניטור ציבור כמו שצריך, והם עד היום לא יודעים לגמרי מה המספרים שלהם.
שתי עבודות גדולות של ניסיון לנטר מול מה אנחנו הולכים להתמודד, נעשו חודש וחצי לתוך הלחימה, אחת הובלה על ידי פרופסור אריק שלו, שבא ואמר, הוא העריך, הוא קרא את כל העבודות מטעם המועצה הלאומית לפוסט טראומה, והוא הגיע למסקנה שיהיו לנו חודש וחצי לתוך הלחימה, כן? לא היום. הוא הגיע למסקנה שיהיה לנו סדר גודל של 60,000 אנשים שיפגעו ושיצטרכו טיפול פוסט טראומה. על כל אחד עם פוסט טראומה יהיה לנו בערך 1.4 עם דיכאון או חרדה או שימוש בסמים, זה המספרים מאירועים שהם אירועים של אסונות טבע או אירועים של לחימה קצרת מועד מן העבר. במקביל אליו נעשתה עבודה מקבילה ממש של פרופסור לוריה מהפסיכיאטריה האמבולטורית, יו"ר האיגוד לפסיכיאטריה האמבולטורית, הוא הגיע למסקנה על בסיס אותם מאמרים ועל בסיס אותה חשיבה ואותם נתונים שיהיו לנו בערך 540,000 נפגעים. הביטוח הלאומי, לא הביטוח הלאומי, מבקר המדינה שעשה את הסקר שלו, שהיה סקר לא מדויק ולא צריך לקחת את המספרים האלה ברצינות, אבל הסקר שלו דיבר על 3 מיליון נפגעים. אז במי אנחנו מאמינים? יש לנו הבדלים של סדר גודל בין הנתונים השונים, התשובה היא אין לנו ניטור טוב כרגע לבריאות הנפש, וקריטי לעשות ניטור נכון, כדי שנוכל לדעת מול מה אנחנו נערכים. תודה אייל. אז פרופסור נדב דוידוביץ', אני רוצה לשאול אותך, מה לדעתך תפקיד קובעי המדיניות והממשלה בכל הסיפור הזה? אז כמו שאתם יודעים, יש לנו תפיסה שלפעמים אם רק נביא את הנתונים, אז כולם יסתדרו, ישתחוו לפנינו ויגידו, אוי, אתם כל כך מומחים, ואנחנו נותנים לכם צ'ק פתוח. כמובן שזה לא עובד ככה, הייתי בקבינט המומחים של הקורונה, ואייל הזכרת את זה, אז דווקא אני אומר שכל הזמן העברתי ביקורת שאנחנו לא יכולים רק לספור מקרי קורונה, איפה הנושא של בריאות הנפש? איפה הנושא של כמה אנשים מובטלים? איפה נושאים של כמה ילדים הולכים לבית ספר? ואני חושב שהמקרה של הקורונה הוא מצד אחד מעולה, ומצד שני אנחנו למד ממנו הרבה דברים, אולי איך צריך לעשות את זה אחרת. אז אם שאלת לגבי קובעי מדיניות, אני זוכר ממש איך הצגנו בגל השני, כשרוני גמזו עוד היה פרויקטור, את תוכנית הרמזור, והחרדים באו ואמרו כך וזה אמר אחרת, והרבה אנשים מאוד התעצבנו ולקח זמן, ואני אומר ההפך, זה רק מדגיש לנו שאנחנו צריכים לעבוד, אנחנו מומחים צריכים לעבוד הרבה יותר קרוב עם קובעי המדיניות, כשמדברים הרבה על נושא של אמון, וידידי עדי ניב יגודה כתב ספר עכשיו על מגפת אי האמון במערכת הבריאות, אי האמון גם יכול להיות בין המומחים לבין עצמם, הזכרת פה למשל 3 מודלים שונים, וגם כלפי קובעי המדיניות. זאת אומרת שצריך לייצר בשגרה, עכשיו אנחנו לא בשגרה, אבל את המוכנות לאירועים גדולים אנחנו עשינו עוד קודם לכן, צריך לייצר בשגרה תחושת היכרות, כבוד אחד לשני, לדעת לדבר בשפות השונות ולדעת גם לעמוד בתנאי אי ודאות ולשקף את זה גם לקובעי המדיניות וגם לציבור הרחב בצורה שהיא תהיה נכונה, לא מבהילה יותר מדי, ומצד שני כן מעוררת אותנו לפעולות שונות. זאת אומרת שאנחנו צריכים לראות איך מייצרים את הקשר עם קובעי מדיניות. אני כיום ראש מדיניות בריאות, ראש תוכנית מדיניות בריאות במרכז טאוב, אני פרופסור באוניברסיטת בן גוריון, עשיתי שם את הבית ספר לבריאות הציבור. אני חושב שהמודל של מרכז טאוב הוא מודל מצוין, יש כמובן גם מודלים אחרים, באופן הזה שאנחנו נפגשים באופן תדיר עם קובעי מדיניות, מציגים את הנתונים, לכן שנבוא במצב של חירום, יהיה לנו את הנגישות, את ההיכרות האינטימית, שזה דבר שהוא מאוד חשוב. בנוסף, אנחנו חייבים לראות שקובעי המדיניות שהם באים מסקטורים שונים, שהרבה פעמים לצערי גם יש תחרות על קשב, על תקציבים, עוד פעם שהם ידעו לעבוד גם בשגרה, עכשיו שוב פעם אנחנו בחירום אז אין לנו ברירה, ואם יהיה את האמון הזה יוכלו להתקיים כמה תנאים קריטיים. אחד, הנושא של העברת מידע, אין היום העברת מידע, זה מאוד השתפר מסיבות שונות, טכנולוגיות ומודעות, אבל עדיין יש קושי מאוד גדול בהעברת מידע. אני מדבר גם בתוך מערכת הבריאות, דברים כמו תוכנית המדדים הלאומית היא יותר כמו נס גלוי,
שלא דווקא מעיד על הכלל הרבה פעמים, וזה מעניין להבין את ההיסטוריה איך שזה קרה, וזה הרבה נושא של אמון שהזכרתי גם קודם לכן. אז גם העברה של נתונים, וגם מדהים אותי תמיד לראות איך קובעי מדיניות לפעמים כל אחד בא ומייצר איזה סקר חדש, איזה תוכנית חדשה, ולא מכירים את הדברים, עושים הרבה מאוד כפילויות, וגם הרבה פעמים יש דברים שנמצאים במגירה ואף אחד לא מכיר אותם. אז לי יש דווקא פחות בעיה ברמה הגדולה שיש כאלה פערים, גם בקורונה אם אתה זוכר היה פערים אדירים, וצריך להבין מה המשמעויות, ומקבלי החלטות יכולים גם בסוף לקחת, קוראים לזה לפעמים תחזית בינונית או משהו כזה. והדבר האחרון שאני אומר זה הפריזמה שאני תמיד מזכיר אותה של אי שוויון בבריאות. אני ראש הצוות שמייצג משרד הבריאות, ועדת העשור, התמודדות עם פערים בבריאות, כי המון פעמים אנחנו לוקחים דברים ברמה ממוצעת, ואפשר לטבוע הרי בבריכה בגובה ממוצע של 30 סנטימטר, אז אנחנו חייבים לדעת לפלח את זה, ואנחנו חייבים שהנתונים יהיו זמינים, כתוב פה real time, בזמן אמת, איך זה מונגש לקובעי מדיניות בזמן אמת, עם מתן הדברים, ושגם המומחים יבינו שפוליטיקה זה לא מילה גסה, פוליטיקה יש את הפי גדול ופי קטן, לא פוליטיקה מפלגתית, אלא הבנה שכן, המגזר החרדי, אני חושב שהוא לימד אותנו המון על חשיבות של פתיחת בתי ספר גם למימד הנפשי, ואם היינו עובדים איתם מההתחלה הרבה יותר ביחד, ורואים איך לומדים בחוץ ומעבררים וניסו לעשות כל מיני דברים וזה לא הלך, אז הרבה יותר יצירת אמון בשגרה, שיתוף מידע, והפריזמה הזאת של אי שוויון, והתרגום, ויש מומחיות של היום של Implementation Science, שחברתי פרופסור מוריה אלן, באוניברסיטת בן גוריון למשל מתמחה בזה, איך לדעת לתרגם את זה בצורה נכונה בזמן אמת. תודה נדב. אפרת, אני רוצה לעבור ולשאול אותך ולהגיד, כפי שאמרנו קודם, זה לא הפעם הראשונה שאנחנו מתמודדים עם אתגר דומה. איך הגדרה של מפות מדדים ודשבורדים לאומיים מסיימים ומשפיעים על תהליכי אימפקט, וכיצד את מסתכלת על הסוגיה הזו כעת, בהתאמה למצב הנוכחי כמובן. אז אני חושבת שקודם כל כולנו מסכימים פה בפאנל, ואני בטוחה שגם בקהל, שניטור הוא דבר מאוד חשוב, ויש הרבה דרכים לעשות אותו, ויש הרבה נתונים שמסתתרים, וכל הדברים המאוד חשובים ונכונים שנאמרו כאן. לזה אני רק רוצה להוסיף שגם חשוב תמיד לדעת גם מה לא נאסף, איזה נתונים אינם, או איך נמדדים נתונים, ואם יש נתונים שאנחנו עדיין לא יודעים איך למדוד אותם, ורגע צריך לפתח גם את המדדים האלה. אז אני חושבת שזה פשוט הסתכלות משתי נקודות מבט. כמי שעובדת בארגון שאנחנו מסתכלים על בעיות חברתיות כלכליות, אין ספק שהאתגר של בריאות הנפש ובריאות נפשית, אפרופו על איזה נתונים אנחנו מסתכלים, מי נמצא בנתונים, האם מסתכלים על האוכלוסייה שזקוקה למענה יותר אינטנסיבי או מקצועי, או אם מסתכלים על אוכלוסייה רחבה, אבל אין ספק שזה אתגר כלכלי חברתי שאנחנו צריכים להידרש לו. וכל פעם שאנחנו מסתכלים על אתגר חברתי כלכלי, אנחנו צריכים קודם כל להבין את תמונת המצב. ותמונת המצב זה לנסות להגיע לכמה שיותר נתונים שישנם, ממקורות שונים, פתוחים, ממשלתיים, עסקיים, ולבנות למעשה שכבות של נתונים שיתנו לנו תמונת מצב. אבל תמונת המצב היא לא מספיקה, היא השלב הראשון. השלב השני, זה צריך בעצם לחשוב מה הבנצ'מרק שאנחנו רוצים להסתכל עליו, למה אנחנו רוצים להשוות, כדי שזה יוכל לתת לנו את הכיווניות, את לאן נרצה להגיע. זה לא פחות חשוב, אולי אפילו יותר חשוב מתמונת המצב הכוללת. ויש הרבה דרכים להסתכל על לאן אנחנו רוצים להגיע, ואפרופו פוליטיקה, על זה גם אפשר תמיד להתווכח, ובסוף להגיע לאיזושהי הסכמה. אבל אחרי שיש לנו את תמונת המצב, ואחרי שחשבנו לאן אנחנו רוצים להגיע, אנחנו צריכים לבנות את הכלי הבא, שהוא בעצם מפת מדדים מוסכמת. שאלת אותי מה אני חושבת על זה בהקשר של היום. התחום הזה של בריאות הנפש, בריאות נפשית, הוא סוער מאוד בעשייה טובה מאז השביעי לאוקטובר. אבל הוא גם חסר שפה משותפת, אפילו שאני משתמשת כאן בשני מושגים, ואני לא בטוחה שאם אני משתמשת זה בדיוק אייל כמו שאתה תגדיר את זה, או כמו שהחברים פה לפאנל יגדירו את זה. נדרש לנו מגדלור, נדרש לנו מצפן, שאנחנו כולנו יכולים להבין אותו ביחד באקוסיסטם.
עכשיו, בשביל לייצר את המצפן הזה, אנחנו צריכים לייצר תהליך שבו נוכל להתווכח, שבו נוכל להבין מה קיים, שבו נוכל להבין איך מגדירים, אבל שיהיה לנו מקום אחד שכולם שואפים אליו. זה ייצר כמה דברים המצפן הזה, הוא גם ייצר הסכמה על לאן צריך להגיע, ואז כולם יכולים לשאוף לאותו מקום, מה שיש לו פוטנציאל לייצר השפעה יותר גדולה, אבל הוא גם יוכל לעשות, בין אם במכוון ובין אם לא, חלוקת תפקידים, כי בסוף כל אחד צריך להיות איפה שיש לו את הערך הייחודי והערך המוסף שלו, ולא שכולנו נעבוד בהכרח על אותו הדבר. וזה גם איך שאני מסתכלת על המצב היום. זה מה שנדרש, אחד מהדברים שנדרשים לעשות פה היום בתחום שכולנו התכנסנו לשמו עכשיו, ואנחנו מנסים לעשות את זה עם הרבה שותפים טובים שיושבים פה גם בקהל וגם לצידי בפאנל. תודה אפרת. אז מירי, כמו שכולם יודעים, מהעבודה הסוערת בתחום ב-17 החודשים האחרונים, יש הרבה נתונים שנאספים וגם שלא נאספים, שאנחנו אפילו אין לנו מידע טובה. האם תוכלי לדבר על collective impact וכיצד הגישה הזו יכולה לבוא לידי ביטוי עכשיו? תודה רינה. אז כמה מילים אולי על collective impact על מנת שההגדרות והרקע יהיו מוכרים כאן. collective impact הוא מודל שהגיע אלינו מארצות הברית על ידי חברה שליוותה במשך הרבה מאוד שנים קרנות פילנטרופיות, ארגונים עסקיים, ארגונים ציבוריים, ובעצם הגיעו למסקנה שנדרשת שותפות רב מגזרית על מנת לעסוק בסוגיות שהן בעיות חברתיות מורכבות, כדוגמה לבעיה שאנחנו עוסקים כאן, אבל גם לשם ההגדרה רק נגיד שבעיה חברתית מורכבת היא, בעולם זה נקרא wicked problems וכן הלאה, היא בעיה שאין לה פתרון אחד. קודם כל, היא דינמית, היא משתנה, זאת אומרת גם אם נמצא היום פתרון, לא בטוח שהוא יהיה הפתרון הנכון להמשך, היא רב מימדית, היא נוגעת בהרבה מאוד מימדים וזה נאמר כאן, בין אם הם מנטליים, בין אם הם משאביים, בין אם הם קשורים לרגולציה ומדיניות, ואין שחקן אחד שיכול להביא פתרון, אני חושבת שגם זה נאמר פה בין הדוברים השונים, ולא חשוב כמה המדיניות תהיה נכונה, אם השטח לא יכול לקבל אותה, ולא חשוב כמה כסף אפשר להביא, וזאת אותה חברה שבאמת עבדה עם הקרנות הכי גדולות בעולם. כסף לא יכול, חשוב, כן? אבל לא יכול לייצר שינוי בבעיות מורכבות לבד. אז אחרי שאמרנו כמה מילים על קולקטיב ועל בעיות חברתיות מורכבות, אני אגיד שמדידה ונתונים הוא באמת אחד מהמרכיבים המרכזיים בקולקטיב, וכשאנחנו מסתכלים על שדה, כמו שנאמר, סוער, היום, מה שאנחנו יכולים להצביע, ואני רגע מקדימה ואומרת, אני לא באה מעולם הטיפול בכלל, בסדר? אני מובילה שותפויות רב מגזריות הרבה שנים, אבל לא בתחום של בריאות הנפש, אבל אנחנו כן עוסקים לצד הנושא מאז המלחמה, ומה שאנחנו רואים שני דברים, אחד נאמר כנראה גם בפאנלים הקודמים, יש לנו היקף חסר תקדים מבחינת משך, מבחינת עומק, באמת סיטואציה יוצאת דופן במציאות, אז זה מכריח את כולנו לייצר כלים אחרים מהכלים שהכרנו, זאת אומרת שום כלי כנראה לא יודע להתמודד עם הסקלות של מצבי הסיכון שקיימים, בין אם זה מיליונים או מאות אלפי אנשים, ומצד שני אנחנו רואים כניסה אדירה של שחקנים שונים לשדה, זה דבר מדהים, זה דבר מבורך, ארגונים מקצועיים, אבל כל ארגון מודד את עצמו בצורה המסוימת שלו, את מה שהוא מנסה להשיג, ובמצב כזה הוא בדרך כלל לא משתף בנתונים, במצב כזה בדרך כלל אותו ארגון או גורם לא רואה נתונים של אחרים, העובדה שהוא לא משתף ולא רואה לפעמים מאלצת אותו עוד יותר לצמצם את האופן שבו הוא יכול למדוד את הפעולה שאותה הוא עושה, ונוצר לנו איזשהו מעגל שמזין את עצמו של גורמים שפועלים באופן שאנחנו קוראים לו isolated impact, מייצרים השפעה בודדת, השפעה מצוינת בתוך השדה, אבל בודדת. ויש פה שאלה אמיתית,
איך מצליחים לייצר את אותה התכנסות לווקטור המשותף שייצר את אותו קולקטיב אימפקט, את אותה השפעה משותפת. זה מתחיל, כמו שנאמר כאן, מהתכנסות, זה דורש בניית הסכמות, זה דורש גיבוש אמון, בהחלט, אבל זה דורש גם התכנסות סביב סוגיית הנתונים, זה דבר שהוא אפשרי. יש לזה ניסיונות קודמים, גם מפת המדדים היא דוגמה מאוד טובה לדעתי למדידה משותפת. כמה זמן יש לי לדוגמה? נגמר לי הזמן? עוד חצי דקה. חצי דקה? אז אולי להגיד שיש לנו סביב העבודה שלנו על בעיות חברתיות מורכבות, יש לנו גם ניסיון בפיתוח מדד שיתופי ומשותף, יחד עם הלמ"ס והוועדה הבין-משרדית לאלימות במשפחה סביב הנושא של אלימות בזוגיות, וניסיון כבר קצת יותר ישן של מדידה השוואתית בתוך בתי חולים, הייתה גם מדידה השוואתית בין בתי חולים, במהלך משותף שליווינו של קבוצה עסקית פילנטרופית עם משרד הבריאות ובתי החולים בשיבא ונהריה, לנושא של צמצום זיהום נרכש בבתי החולים, ולא נרחיב כאן על איך זה נעשה, אבל מדידה השוואתית בין המחלקות, שהיא כמובן הייתה מורכבת ליצירה, אוקיי? אבל היא ניתנת ליצירה, והיא מאוד מאוד נשענת על אמון, כמו שנאמר כאן, היא אפשרה למנהלי מחלקות בתוך בית חולים אחד להסתכל על הנתונים שלהם וגם על הנתונים של אחרים ולאמץ כלים חדשים ונדרשים סביב הסיפור של, סביב התופעה של זיהום נרכש בבתי חולים. תודה מירי. אז עכשיו כאילו התחלנו עם הלמה וקצת על האיך וניסיון שכבר כל המומחים האלו וארגונים שהם עובדים איתם הצברו כאילו בשנים הקודמות. נדבר קצת על איך נוכל להתגבר על האתגרים שלנו היום. אז אפרת, כמובן כאילו כמה מאיתנו פה יודעים שלג'וינט יש שותפות משמעותית עם משרד הבריאות סביב בריאות הציבור ובריאות הנפש. ספרי לה על הדרך שבה מעקב אחר נתונים וניטור בריאות ציבור משולבים בתוכנית הרחבה בהיקף הזו. אז אני אתחיל אולי רגע בלהגיד כמה מילים על התוכנית למי שעוד לא מכיר אותה, אני אעשה את זה בקצרה. זה באמת תוכנית שיוצאת לדרך בימים אלה, היא שותפות גדולה בין הג'וינט למשרד הבריאות, משרד רוה"מ, האוצר ושותפים עוד משרדים רבים נוספים, חינוך, רווחה, פנים, ביטוח לאומי ועוד. המטרה של התוכנית היא למעשה לקדם בריאות פיזית ונפשית גם מתוך החיבור הברור ביניהם ברשויות המקומיות בישראל ומתוך הבנה שהרשות המקומית היא זו שבסוף מכירה הכי טוב את התושבים שלה וגם יודעת להנגיש שירותים בצורה הטובה ביותר. לא אכנס לפרטים של התוכנית, אגיד שלתוכנית יש שתי רגליים עיקריות. הרגל הראשונה היא שבכל רשות מקומית יש מתאם בריאות, אנחנו למעשה משתמשים כבר בתשתיות קיימות של מתאמי בריאות, אבל מרחיבים את התפקיד לא רק בריאות פיזית אלא גם בריאות נפשית, ולמעשה אנחנו רוצים להרחיב את תפיסת בריאות הציבור לכזו קיימת בעולם ובארץ עדיין לא בפריסה רחבה או בתפיסה רחבה, ולשלב בה גם בריאות פיזית, גם רווחה נפשית ועוד דברים רבים נוספים. אז בכל רשות יהיה מתאם בריאות שהתפקיד שלו יהיה למפות את הצרכים ולבנות תוכנית אסטרטגית, וביחד עם שולחן עגול של כל בעלי העניין ברשות המקומית לקדם תוכנית שתסייע לתושבים בבריאות הנפשית והפיזית, ואנחנו נפעל להכשרה של אותם מתאמים ובנייה של גוף ידע ועוד. הרגל השנייה של המיזם הזה היא למעשה מאגר מענים, שבימים אלה יש קול קורא באוויר, מאגר שקורא או קול קורא שקורא למענים שונים לשבת על סוג של ספרייה דיגיטלית, שממנה תוכל כל רשות מקומית לבחור את המענים שנכונים עבור האוכלוסיות שלה. ובעצם לכל רשות יש תקציב דיפרנציאלי שבו היא תוכל להשתמש, מיזם מאוד גדול, 72 מיליון שקלים לשנתיים הקרובות, והוא יש לו שאיפות גדולות למיזם הזה, ואני נחושה בזה שנעבוד קשה כדי שנצליח לעשות שינוי. אז זה רק ממש ככה תיאור קצר. אבל אני אגיד שבוודאי שמיזם כזה הוא מהווה תשתית מאוד משמעותית למדידה.
ואנחנו רוצים להסתכל במדידה של המיזם על 3 רמות. אנחנו רוצים להסתכל על רמת התוכנית. כל תוכנית שתיכנס לתוך מאגר המענים היא נדרשת להעביר נתונים ongoing, והמאגר הזה הוא לא יהיה מאגר רק סופג עוד ועוד תוכניות, אלא שהוא יהיה מאגר שתוכניות שלא יהיו אפקטיביות מספיק, הם יצטרכו לצאת מהמאגר. הם גם כל תוכנית נדרשת לעמוד בסף קריטריוני מאוד משמעותי בשביל להיכנס לתוך המאגר. הרמה השנייה היא תהיה הרמה הרשותית. אנחנו רוצים לראות שאנחנו באמת מצליחים לעשות השפעה עם התוכניות האלה, וגם ללמוד מה המצב של הרשות, האם יש בתוכה קבוצות אוכלוסייה שזקוקות למענה יותר רחב או אחר, או דיוקים מסוימים, וגם ההבנה על ההבדלים בין הרשויות. והרמה השלישית היא תהיה הרמה הלאומית, שאנחנו נרצה לראות האם בכלל אנחנו מצליחים לייצר תנועה לשינוי ותנועה בתוך הנושא הזה דרך הרשויות המקומיות, ומה בעצם מה עוד חסר. מדידה איכותית תאפשר לנו גם להבין את האפקטיביות כמו שאמרתי קודם, וגם להבין את הרשויות וגם להבין את האוכלוסיות, ולהוות בסיס להבנה מהן ההתערבויות הבאות שצריכות לקרות, וגם מה משתנה לאורך זמן. איפה שהיינו לפני שנה בתחילת המשבר הזה, והצרכים שהיו על הפרק, זה כבר לא המקום או הצרכים שאנחנו מסתכלים עליהם היום, שאנחנו יכולים להסתכל בראייה יותר ארוכת טווח. אנחנו כבר לא באקוטיות של המשבר, למרות שיש עוד דברים מאוד אקוטיים, אבל אנחנו כן גם כבר יכולים להסתכל בטווח הרחוק יותר, איפה נרצה שהמערכת הזאת תהיה. והדבר האחרון, לכל הדבר הזה צריך גם לזכור זה צריך להתחיל מאיזשהו בסיס, ולמה אני מתכוונת. אחרי 7 לאוקטובר נוצרו בבת אחת המון מענים בתחום של בריאות הנפש, בריאות נפשית. אנחנו למדים מהעולם שבעצם כשיש מגוון כל כך גדול ואין תו איכות שמוודא שהמענים הם מספיק טובים, יש הרבה מאוד מענים שאנחנו לא יודעים מה הם נותנים, ובבריאות הנפש יעידו את זה פה המומחים ממני, מענה שלא טוב הוא גם יכול להזיק, ולכן אנחנו עסוקים מאוד בבנייה של תו תקן ביחד, אנחנו עושים את זה עם אוניברסיטת רייכמן, ויש לנו כבר המלצה לתו תקן, ואנחנו מאוד רוצים לקדם את הנושא הזה. זהו בסיס לכל ההתחלה של איזה תוכניות והתערבויות יכולות בעצם להיות אפקטיביות ולהיות מורחבות בתוך הקהילה. תודה אפרת. אז אייל, איך כאילו לוקחים את כל המידע שהתוכנית הספציפית, בוא נגיד, של הג'וינט עם משרד הבריאות, איך הם יכולים לעצב דשבורד בזמן אמת, כך שיספקו תובנות, שאפשר לקחת אותם למקבלי החלטות, ושהם יכולים ממש לקחת את המידע ולוודא גם כן שההתערבויות יגיעו לאוכלוסיות שלפעמים הן פגיעות ביותר והן לא בתמונה. כן, זה אתגר גדול. זה אתגר גדול. לא סתם אנחנו מדברים. כן, זה אתגר גדול. אני חושב שא' באמת, אנחנו בעידן הפוסט-מודרני, שבו האמת הוא יחסית, אבל אין ספק שאנחנו חייבים קודם כל לקחת את כל הנתונים שנכנסים, ולמצוא את הדרך להאמין בהם, ולשקף אותם באמת בהוגנות. אני חושב שמה שנדב אמר קודם, ואחר כך נאמר פה עוד, הוא קריטי. כי אם אנחנו נחפש רק מתחת לפנס, אז זה יחסית קל. ניקח את הנתונים מהביטוח הלאומי, וניקח את הנתונים ממשרד הביטחון, האגף לשיקום נכים, והנה יש לנו עיסוק מתחת לפנס בדיוק, בתחלואה הקונקרטית של האנשים, אבל אנחנו לא נבין כלום. אנחנו לא נבין את הנזק הזוגי, המשפחתי, אנחנו לא נבין את התהליכים שקורים מבחינת ירידה בתעסוקה וירידה בחינוך של הילדים ומצוקה. אנחנו לא נזהה שברים בקהילות, במועצות מקומיות, בעיריות. אנחנו לא נוכל לזהות את זה אם נסתכל רק דרך העיניים של התחלואה. ולכן צריך להבין שקודם כל הנתונים האלה שגם הג'וינט אוסף וגם מקומות אחרים צריכים להתכנס ביחד לתמונה שהיא הרבה מעל רק בריאות. אני חושב שבקוביד למשל, כשהתעסקו, כמו שאתה אמרת, התעסקו מעט מאוד, או בכלל לא בבריאות הנפש, וזו טעות נוראית. אם לא הייתה לנו המלחמה, היינו עושים את הפאנל על זה היום,
על הנזקים של הדיכאון, של חוסר התוחלת, של האובדנים המאוד קשים שלא עובדו וכולי. וזה עוד בלי לדבר על הנזקים הנוירולוגיים והקוגניטיביים ואחרים של הפוסט קוביד שאנחנו רואים היום, אבל הם פשוט נעלמו בגלל שיש חדשות יותר חזקות. אבל אנחנו חייבים שהמכוון הזה, המפה הזאת, הדשבורד הזה, יכיל נתונים. נתונים על תעסוקה, נתונים על גירושים, נתונים על שימוש בסמים, נתונים על אלימות בבני נוער, נתונים על פגיעות מיניות. להסתכל על תתי אוכלוסיות, כמו למשל הפזורה הבדואית בדרום, כמו למשל המשפחות של החיילים הדרוזים בצפון. זה לא כל כך, אני נותן את הדוגמאות האלה, או החרדים שהתעסקו עם שורה, קבוצות אוכלוסייה שאנחנו הרבה פעמים נוהגים להזניח ולהתעלם מהם, והנזק שם הוא מאוד גדול, ולכן אנחנו, בשביל שזה יהיה כלי יעיל, אנחנו חייבים להסתכל קודם כל רחב ומאוד עקבי. ואז לשאול, אני הייתי שואל את מומחי התוכן בכל אחד מהמשרדים המעורבים, חינוך, רווחה, תעסוקה, אוצר, ביטחון, הייתי שואל אותם, מהם הנתונים שאתה צריך כדי לקדם הכי הרבה את המדיניות? והייתי דואג שכל הגופים שלו גם ידווחו לו, כיוון שאנחנו צריכים פה הרבה מאוד סנסורים שכל הזמן ייכנסו, וינסו לבנות איזשהו אלגוריתם, והאלגוריתם הזה גם הוא חייב יהיה להיות מאוד גמיש ומשתנה. כי אם האלגוריתם הזה לא ישתנה, אז אנחנו כל הזמן נתעסק במה שכאן ועכשיו בוער, וזה הרבה פחות מעניין לפעמים, או הרבה פחות משמעותי. אנחנו נצטרך לבנות אלגוריתם עם אותם אנשים חכמים שיש בכל מקום, כי בסוף יש פקידות מנוסה, ויש אנשים שאפשר לסמוך עליהם, ואנחנו צריכים ללמוד להשתמש בהם, נכון, כדי להסתכל על מה יהיו הבעיות בעוד חצי שנה, או בעוד שנה. כי בסדר, אז היום הילד לא הולך לבית ספר, לא נורא, בחזר מהמילואים, הוא עצבני, הילד לא ישן טוב. זה לא נורא, זה לא מזיק היום, אבל זה מזיק מאוד בעוד שנה, וזה יעשה נזק מצטבר הרבה יותר גדול. אז אנחנו, בשאלה שלך, אני חושב שאנחנו צריכים לבנות את הדשבורד, כדי שייתן את מירב הנתונים כמובן, שהם יגיעו ממקומות אמינים, ויוכלו לבנות ביחד אלגוריתם, שהוא אלגוריתם גמיש, ומתעדכן כל הזמן לפי תוצאות. תודה אייל. אז מירי, איך נכון יהיה לקדם את ההשקעה במערכת ניטור, וכיצד הדבר עלול להשפיע על החוסן של ישראל בטווח הארוך? אוקיי, אז לאור הדברים שנאמרו, עלתה בי מחשבה, מתוך הניסיון שלנו בעבודה בעוטף, אנחנו עוסקים גם בנושא של בדידות בזקנה וזקנה פעילה, ועושים את זה גם עם 100 שותפים, ושוב נתקלנו שם בסיטואציה שיש המון תוכניות, והן פשוט לא מגיעות לשטח. לא מגיעות, לא פוגשות האנשים. זאת שאלה ממש גדולה, למה? ואיך ניתן לעשות את זה? ובהקשר הזה של גם איך להשקיע נכון, או גם איך להימנע מנזק שנאמר כאן, אני חושבת שצריך להשקיע, וכמובן אני לא אובייקטיבית, אבל בדיוק בסוגיה של שותפויות, של היכולת להתכנס, של היכולת להסתכל. במובן הזה אני רוצה להציע עוד מימד, שגם קולקטיב אימפקט מביא, אבל יש מי שאומרו שהוא נשמע נורא הגיוני, אבל לעתים אנחנו רואים שהמון גורמים באים עם פתרון, כשלמעשה אנחנו חושבים שהרבה פעמים צריך להתחיל מהבעיה. זאת אומרת, עד שאנחנו לא מסתכלים ביחד על הבעיה ונותנים לבעיה את אותו שם משפחה, יכול להיות שכל אחד יבוא עם השם הפרטי שלו, אבל נותנים לה את אותו שם משפחה, אז השחקנים השונים, כל אחד בגזרה שלו, הם לא יצליחו לפעול באיזשהו תאום, באיזשהו סינכרון. יש לנו עוד דוגמה עכשיו מרשות שאנחנו עובדים איתה בעוטף, שבעיה שצצה, מה זה צצה? היא מוכרת, אבל היא הסיפור של בני נוער שמסתגרים, נוער שמסתגר בבית. אוקיי? אז יכולים להגיע אנשי הטיפול ולהגיד, אנחנו מזהים ברשות עלייה ברמות הדיכאון. יגידו צוותי ההוראה, אנחנו מזהים עלייה בהיעדרות מבית ספר. יגידו אנשי החינוך הבלתי פורמלי, מזהים ירידה בהשתתפות ומעורבות של נוער בפעילות. עכשיו, כל מערכת
מאוד טובה בדיסציפלינה שלה ויודעת לראות את הנתונים. יש את השער של מערכת הרווחה, רואה בשער שלה, מהדלת שלה. מערכת החינוך במקרה של ילדים ונוער יש לה את דלת הכניסה שלה. משרד הבריאות יש לו את דלת הכניסה שלו. אבל ככל שיש מערכות נתונים יפות, אין ביניהם בכלל אינטגרציה, זה נאמר פה קודם, ויש חסמים אמיתיים, אובייקטיביים, חומות מאוד גבוהות שקשה לעבור אותם. אבל עדיין, אם אנחנו מסתכלים על שותפות ברמת הרשות, בסדר? והיכולת להתכנס, והיכולת להסתכל על הנתונים גם בצורה מותממת, אבל מגמה ומגמה כל אחת בדיסציפלינה שלה, ולנסות להבין איך מתוכן ניתן להגיע למסקנות על כלים חדשים עבור צוותי הוראה, עבור צוותי טיפול, עבור אנשי החינוך הבלתי פורמלי, איך ניתן לייצר כלים חדשים כשכולם מכוונים לאותו שם משפחה, לאותו נוער שמסתגר בבית. אז יכול לצוץ פתרון. זאת אומרת שאני חושב, אם שואלים אותי, כמו שאמרתי בצורה לא אובייקטיבית, אני חושבת שצריך להשקיע גם בתשתיות של האמון ושל השותפויות, ואני אגיד פה אולי בגילוי נאות שאנחנו מקיימים מחשבה עם עיקר, עם הג'וינט, עם עוד גורמים שנמצאים כאן, איך נכון לעשות את זה, כי פשוט זה לא. כן, כולם מסכימים כנראה. אבל אפשרי. אז נדב, שאלה אחרונה, כאילו, שכתבנו מראש, ואני רוצה להזמין אם יש שאלות מהקהל, פשוט אני לא רואה אתכם, אז כאילו להתקדם, שאפשר גם לשמוע את השאלה וגם לראות אתכם אחרי התשובה של נדב. אז נדב, כיצד ניתן למדוד את התשואה החברתית? כאילו, היה כמה דברים על הרשימה כאילו מגע בכל מיני עניינים חברתיים, כלכליים וכולי, אז איך אנחנו נוכל למדוד את התשואה החברתית והכלכלית ארוך טווח על ההשקעות במערכת ניטור, ואילו לקחים יכולים לישראל ללמוד מדוגמאות עולמית על מערכות לניטור בבריאות ציבור? אז אני תכף עונה השאלה, ואני חייב להתייחס פה לכמה דברים מאוד חשובים. קודם כל, עלה פה בצורה מאוד ברורה הנושא של הרשות המקומית. הכנס השנתי לא האחרון שהיה ל-AI והשפעה שלו על שוק העבודה, בטח ומעניין שעוד לא הזכרנו פה AI, אני לא יודע איך זה קרה, אבל צריך גם לחשוב על זה. כן, כן. אז היה הנושא של הרשויות המקומיות. אני חושב שזה לא לחינם. בעצם הרשות המקומית, ואפילו ברמה של שכונה, מדברים בבריאות הציבור על neighborhood as a social determinants of health. אני תמיד אומר, כשאני מלמד סטודנטים גם, תנו לי מספר שפעם היה 5 ספרות, ועכשיו זה 7 ספרות, המיקוד, הזיפ קוד, אני אדע לנבא את הבריאות שלכם הרבה יותר טוב, ותתנו לי את כל הקוד הגנטי שלכם. כמובן שזה יותר מורכב וכו' וכו', אבל יש לנו את הפטיש הזה, נכון, של גן מקולקל, ניכנס עם איזה משהו קטן, נוציא אותו ונחזיר, בעוד שההבנה של המקום שאנשים חיים בו, על כל הרבדים האלה, וגם כמשהו שאפשר להכניס בתוך לוח מדדים כזה. אז לרשות המקומית יש תפקיד קריטי, נעשו צעדים אדירים בכיוון הזה. עצם זה שהיום כבר מדברים שבכל מקום צריך להיות את המתאם הבריאות, אני בסיפור הזה למעלה מ-20 שנה, זה ממש ימות המשיח, אנחנו עוד לא בסוף הסיפור, אבל זה באמת משהו שהוא אחר לגמרי, וזה גם מאפשר, אפרופו השאלה ששאלת, שלא מתחמק ממנה, זה הנושא של ה-sustainability. ואני חושב שהמדדים שונים שיכולים לדבר על sustainability, כי אני אומר בצער רב שבתחילת הדרך שהיה כל כך ברדק, הגיעו כל כך הרבה גורמים בבריאות הנפש, והרצף הטיפולי היה מזעזע ובאמת נגרמו גם נזקים. אנחנו חייבים לייצר גם מדדים של תשואה שחלקם הם של sustainability. אצלנו במרכז טאוב, בגלל העובדה שיש לנו הרבה כלכלנים, אני לא כלכלן, אמנם הבת שלי עכשיו עושה PhD בכלכלה, אז אני יכול להתייעץ איתה, אבל זה שמביאים ביחד אנשים שיכולים להביא, אני אפידמיולוג, יש שם גם סוציולוגים, הרבה כלכלנים, דמוגרף מדהים ואחרים. הראייה הזאת, שזה קצת כמו להסתכל על הפיל מנקודות שונות, אני חושב שזה מה שנותן את הדברים. ולשאלתך, אנחנו חייבים גם להביא את הציבור עצמו, זה מאוד לא פשוט. דיברתם פה על שותפויות,
אז לפעמים זה נורא מעצבן, אנחנו כישראלים אוהבים לשבת שני אנשים בחדר, לכתוב את התוכנית, בוודאי שהצבא גם משפיע עלינו בצורות האלה, משהו נורא היררכי כזה, ומניסיון הדרך הארוכה היא הרבה פעמים הדרך היותר קצרה. אני רק אומר שאם אנחנו רוצים לדבר על תשואה, תמיד בכלכלה ובחישובים האלה צריך לחשוב גם על externalities, ואנחנו הרבה פעמים מכניסים את הדברים בצורה מאוד מצומצמת, והידע שלנו שמגיע מהקהילה עצמה הוא קריטי. גם בנגב וגם בגליל נוצרו ארגוני חברה אזרחית שמדברים על הדברים ומשתפים פעולה. אנחנו נעשה בסביבות יולי כנס שלישי כבר על התמודדות עם פערי בריאות בנגב ובגליל והשותפויות, עם שותפות עם פרופסור סלמן זרקא, שאתם בוודאי מכירים. עכשיו זה מעניין כי בזמנו, מי שזוכר, אני חושב שאיתמר גרוטו, שלצערני חברי הטוב שלא יכול להגיע היום, כשהוא היה ראש שירותי בריאות הציבור, היה תוכנית של 10 משרדי ממשלה, זה התחיל בהובלה של משרד הגנת הסביבה על מדדים אלטרנטיביים, וכולם מכירים את שטיגליץ וכל הדברים האלה. אז אנחנו צריכים באמת לדבר על צורות שקודם כל זה לא רק ברמת הבן אדם הפרטי, אני חושב שזה גם מסר שעלה פה מכולנו, לדבר באמת על המשפחה, לדבר על הקהילה, לדבר על השכונה, על הרשות המקומית, לדבר על האזור, מה המקום של האשכולות למשל, שאני חושב שיש מקום, אבל זה עדיין לפעמים קצת כזה, אתם יודעים, כל אחד רוצה את השליטה על המשאבים. אז אנחנו חייבים לדבר על המדדים האלטרנטיביים האלה, והבאנו מדדים אלטרנטיביים. למשל, אני חושב שלשאלתך צריך גם לדבר על פערים, מה קורה להם, כי לפעמים אנחנו עושים תוכניות מעולות, אבל מי שיותר חזק מקבל את זה יותר טוב, ואז אנחנו, בלי שהתכוונו, ואנחנו מגדילים את הפער. עכשיו, שהלכו לציבור, ועשו את התוכנית המשלימה לאותו תהליך, מי שזוכר, אז לפחות בתחום הבריאות, אנחנו דיברנו על דברים אלטרנטיביים, ועל בריאות כ-well-being וכל זה, הציבור חזר בחזרה לתרופות, והדברים האלה. אז לפעמים המדיקליזציה הזאת, שאנחנו מבינים שהיא מורכבת, שאנחנו חייבים, כמו שאתה אמרת, אייל, חייבים לצאת ממנה, גם בקרב, זה לא רק משהו שאנשי הבריאות מביאים איתם, זה כבר נורא חזק בקרב הציבור, ואנחנו צריכים פה עבודה חזקה, והמפתח זה השקיפות, השותפויות, האמון, בשגרה קודם כל, ובמקומות שדברים האלה נבנו עוד קודם, ועוד לפני הקורונה למשל, זה מאוד עזר לקורונה, וגם עכשיו. אז אנחנו חייבים את הכלכלנים, אבל כלכלנים כמו בטאוב, שמסתכלים בראייה רחבה, ויודעים להכניס את הדברים שזה לא רק כסף, אלא גם מדדים אחרים של חידוד חברתית, של well-being. אתם יודעים, למשל, יכול להיות תוחלת חיים דומה בשתי מדינות שונות, אבל השנים האחרונות יכולות להיות בתוחלת חיים דרמטית שונה, בגלל בדידות, בגלל דברים אחרים. ואת זה צריכים להכניס בתוך החישובים. תודה נדב. יש שאלה מהקהל? כן, אני רציתי לשאול משהו. את יכולה... כן. אני אקום, שמי דודי, אני מעמותת ארץ חדשה עכשיו, עמותה שקמה אחרי 7 באוקטובר, אני מקיבוץ רעים. חסר לי היה בדיון הזה, כמובן הדיון הזה הוא דיון חשוב, הוא מהותי, הוא קריטי, ואני חושב שני דברים שהיה קשה לי והייתי שמח להתייחסות שלכם. האחד זה איסוף המידע מלמטה למעלה. דובר פה הרבה מלמעלה למטה, בעיניי איסוף המידע מלמטה למעלה הוא קריטי, הוא חיוני, שם הקשיים נמצאים, שם הצרכים נמצאים, ולדעתי הייתי שמח לשמוע את ההתייחסות שלכם לעניין הזה. זה דבר אחד. הדבר השני שרציתי להגיד, שבסופו של דבר צריך להיות איזשהו גוף שמתכלל את הנתונים הללו, משום שיש כל כך הרבה דופליקייט פרויקטים במערב הנגב, וזה פשוט, זה מה שחסר כדי ליצור איזושהי תמונה שלמה. נשמח להתייחסות שלכם. אוקיי. אני אשמח להגיד משהו ממש קטנצ'יק. אולי לא כל כך הובנתי, אבל זה בדיוק מה שהתכוונתי. הארגונים האלה, למשל בנגב, שארגונים שחברו ביחד ויושבים כבר, לדעתי, עוד יותר מ10 שנים, והם אוספים את הנתונים האלה. למשל, אגודת הרופאים הערבים הבדואים, שיש להם המון מידע. בצפון יש את אגודת הגליל, שאוספת, סתם זה לגבי החברה הערבית. כשבזמנו עבדנו נניח על נושא של מה שקוראים היום נאות חובב, נכון, אוהבים או רמת חובב, זה היה ברור שלפעמים אנחנו בניאונים, אני קצת מגזים, יצאנו הרבה לשטח, אבל יכול להיות שרואה בדואי שלוקח את הכבשים ורואה שהן מתות, כי יש פשוט זיהום בנחל, הוא ידע לתת לך את המידע הרבה לפני. אני חושב שיש היום מודעות
הרבה יותר גדולה, לפחות ממה שאני מכיר בתוך משרד הבריאות, רווחה ומקומות אחרים, זה בוודאי לא מושלם. אני חושב שאנחנו התקדמנו וצריך לעשות הרבה מאוד מאמצים לראות איך עושים את זה, ויש את המתודולוגיות גם איך לעשות את זה. תודה נדב. אני אגיד לשאלה השנייה, מה שמירי דיברה עליו היא התחלה של הסיפור והעבודה, לא, אני לא אומרת גוף מתכלל, אבל כאילו שיתוף פעולה עם כמה ארגונים ויוזמות על העניין הזה, אבל יש לנו עוד דקה, קצת יותר מזה, אם יש מישהו אחר שרוצה לענות לשאלה, או כאילו כמה, חצי דקה, כאילו לסיים השיחה הזאת. שומעים אותי? כן. אז קודם כל, דודי, אני אפרת, ואנחנו דיברנו כמה פעמים בזום, אהלן. אני לגמרי מסכימה. אני חושבת שלא רק בתהליכי מדידה, בכלל בתהליכים של בניית מענים, ובתהליכים אסטרטגיים גם בחשיבה לאיפה אנחנו נרצה להיות, אין מי שמכיר את המענים, או מה נדרש, יותר מהאנשים עצמם שעובדים בשטח. לפחות בדברים שלי, כשדיברתי על איסוף ממקורות שונים, ואני חושבת שגם דובר פה על נתונים אגרגטיביים והנחה של שכבות של נתונים, אני חושבת שזה בדיוק הכוונה. יש נתונים שאף אחד לא היה חושב מאיתנו לפני כמה שנים שצריך להתייחס אליהם, נגיד נתונים ממקורות עסקיים, יש בוודאי הרבה מאוד נתונים מהרשויות המקומיות ומהאנשים שפועלים ברשויות מקומיות ומהאנשים בעצמם. ואני אגיד דבר אחד, אני עובדת הרבה שנים גם בעולם המוגבלות, בלי קשר רגע למשבר הגדול הזה, ובעולם המוגבלות האמירה היא nothing about us without us, אז אנחנו צריכים to walk the talk, אני מאוד מאמינה בזה, אני בטוחה שכולם פה מאמינים בזה, ואני מאחלת לנו שנצליח לעשות את זה. מירי, רבע דקה. אני אגיד walk the talk לגמרי, ואני אגיד בהקשר הזה שככל שאני חושבת שחשבנו שאנחנו יודעים מה המשמעות של הובלת שותפויות ואיזה תהליכים נכונים לעשות, אני כן חושבת שהמציאות גרמה לפחות לנו להבין ששום דבר ממה שעשינו לא יכול להיראות אותו דבר. ובמובן הזה ניסיתי להגיד קודם על כלים חדשים, אף אחד לא רוצה לפעול בכלים חדשים, כולם רוצים לעשות את מה שהם יודעים, את מה שהם טובים בו, בטוח שהיינו מעולים במדידה, בטוח שאנחנו, ולא. וכאן יש משהו שהוא מאוד פנימי, הוא מאוד ארגוני, והוא באמת יושב אצל כולנו, והוא דורש מכולם, ואני אומרת שגם אנחנו שם, ולעיתים אפילו נראה שאנחנו מאססים בפעולה, בטח שאנחנו מאססים בפעולה, כי אני לא בטוחה שכולם יודעים מה נכון לעשות, אני מסיימת, וזאת קריאה, כי גם לכל מי שכאן, כי אנחנו באמת מחויבים להסתכל שוב ולשנות את דרכי הפעולה, וזה כולל גם בתקשורת עם מה שקורה בשדה. אז אין עוד מה להגיד, נראה לי זה הדבר האחרון, חוץ מלהגיד תודה לדוברים שלנו, ותודה גם כן לעיקר, ולכם.